אהלן אנשים, היום יום שני, 21 באפריל. אני מצלם את הסרטון הזה עם מטרה. בעוד כמה ימים הסרטון הזה יהיה בחמישייה הפותחת ביוטיוב, תחת מילות המפתח קידום סרטונים ביוטיוב וכל שאר המילות מפתח שקשורות לזה. אני ארשום לכם את זה בתיאור שתוכלו לראות. עכשיו, למה אני מספר לכם את זה? כי אני מביא לכם חדשות שאתם פשוט חייבים לשמוע. גם אתם תוכלו בעוד כמה ימים, כמה שבועות, שהסרטונים שלכם יהיו בחמישייה הפותחת, ודרך הדבר הזה להביא לכם המון לקוחות חדשים, וזה גם לקוחות שמגיעים אליכם באופן אורגני. זאת אומרת שהם חיפשו את השירות שלכם, הם מצאו את הסרטון שלכם ביוטיוב, ראו כי טוב ויצרו איתכם קשר. מה שקורה, לי יש סוכנות לקידום ובניית אתרים, WiseRank, ואנחנו שמחים להכריז על שיתוף פעולה בין סוכנות לקידום סרטוני יוטיוב, שהם נקראים YT Ranker. אני אצרף לכם קישור בדף, אתם תוכלו לקרוא עליהם קצת, לראות איזה חברה מטורפת בחול. השיתוף פעולה מביא איתו כוח כפול, מהצד שלנו קידום אורגני ומדויק לאתרים, דפי נחיתה, תוכן בגוגל, מהצד שלהם זה קידום ממוקד של סרטוני יוטיוב עם תוצאות אמיתיות וחשיפה מטורפת. השילוב הזה מאפשר לנו לקחת את העסק שלכם ולשים אותו בראש תוצאות החיפוש גם בגוגל וגם ביוטיוב. זאת אומרת, אם אתם תעשו שיתוף פעולה איתנו, שגם קידום של האתר שלכם וגם קידום של סרטונים, אז למשל יוכלו למצוא חשמלאי בחולון, את האתר שלכם, ומתחת לזה הסרטון שלכם שאתם עושים איזושהי עבודה, למשל החלפת צ'קה בקיר. כוח מטורף, אנשים חיפשו אתכם, מצאו אתכם, ראו שהם אהבו את השירות או את מה שאתם מציעים למכור, יוצרים איתכם קשר. המבצע הזה עכשיו עם מחירים מטורפים, כי אם אתם תיכנסו לאתר שלהם ואתם תראו את המחירים שאנשים משלמים בחול, זה לא המחירים שאתם תשלמו כאן. אז יש שתי חבילות כרגע, זה גם ניסיוני, המחירים גם לא יישארו ככה. אז כרגע 10 סרטונים יעלו לכם 3,500 שקל לקידום של 10 סרטונים שיגיעו לחמישייה הפותחת ביוטיוב, והחבילה השנייה זה 20 סרטונים ב-5,900 שקל, לא כולל מע"מ, שני המחירים. שתי החבילות האלה יכולים להטיס את העסק שלכם, וזה פשוט שירות שאתם חייבים. במיוחד אינפלואנסרים, נותני שירות, כל מי שרוצה להיות בטופ של תוצאות החיפוש, השירות הזה מתאים לו. אז קודם כל תזכרו, הסרטון הזה הולך להיות בחמישייה הפותחת בגוגל, זה יהיה לכם הוכחה שאנחנו יודעים מה אנחנו עושים, וההצעה הזאת לא הולכת להישאר הרבה זמן, אז מי שרוצה, יש פה בדף אופציה ליצור קשר, ובואו נטיס את העסק שלכם למעלה.